היי לכולם, יום שישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. אנחנו התכנסנו כאן היום כדי לעשות בשעה טובה סוף סוף את אחד מהסרטונים על החתונה שלי ושל אמיר. הולכים לעלות כמה סרטונים כאלה לערוץ שלי, בעצם זה הסרטון היחידי שבו אני יושבת ומדברת. שאר הסרטונים שיעלו יהיו ממש סרטוני וידאו שהצלם וידאו צילם מההתארגנות ומהחתונה עצמה. אני אדבר על הכל בהמשך. פרדי שנייה תסיים להתגרד פה, לעשות לנו רעש. חתונה, אוקיי. דבר ראשון שאותו עשינו לקראת החתונה, סגרנו תאריך, ואז עשינו save the date. בעצם פרסמנו אותו בפייסבוק הפרטי שלנו, כדי שכל החברים והמשפחות שלנו וזה יוכלו לדעת באיזה תאריך אנחנו מתחתנים, ולא לקבוע לאותו תאריך משהו אחר. אז התאריך שלנו היה על ההופעה של ג'סטין ביבר בישראל, גילינו את זה רק כמה ימים אחר כך. יש לי המון חברות שמאוד מאוד התבאסו מזה, מאי שלא יכלה להגיע לחתונה בגלל זה, ואריאלה שלא יכלה להגיע לחתונה בגלל זה, ויובל שביטלה כרטיס לגולדן רינג בגללי. תודה יובל, את נשמה, אני חולה עלייך. בכל מקרה החלטנו להפוך את הלימונים ללימונדה, או את הלירונים ללירונדה, כמו שאמיר קרא לזה, ולעשות גם מה-save the date משהו הומוריסטי על הקטע הזה של ההופעה של ג'סטין ביבר. אז את ה-save the date אני עשיתי במשהו כמו 2.5 שניות. זה מה שעשיתי, כאילו פשוט מחקתי את הג'סטין ביבר, רשמתי חתונה של אמיר ולירון, save the date. אחלה של save the date, מלא אנשים ממש צחקו מזה. על מסיבת הרווקות אני לא אפרט לכם יותר מדי, יש סרטון שלם של המסיבת רווקות, של כאילו איך התכוננתי למסיבת רווקות, מה בדיוק היה שם, איזה חברות שלי היו, הכל היה כבר ביוטיוב, אני מאמינה שכבר ראיתן את זה. נתחיל ככה במה לבשתי בבוקר של החתונה. המון בנות קונות בעצם בגדים מיוחדים שאיתן הן יהיו בבוקר של החתונה, והאמת שאני קניתי את החלוק הזה, החלוק הלבן הזה. בהתחלה אמרתי כזה, אני אתארגן איתו בבוקר של החתונה, ואז אמרתי לא, זה הכי לא אני, אבל אני לגמרי קונה חלוק לבן בשביל לצלם מסיבת פיג'מות בערוץ שלי. זה לגמרי מה שחשבתי עליו כשקניתי את החלוק הזה, קניתי חלוק לבן שיהיה לנו פה למסיבות פיג'מות, לגמרי למסיבת פיג'מות של החתונה. אבל מה שלבשתי בגדול בבוקר של ההתארגנות הוא מכנס כזה עם פסים כחול ולבן מזרה, חולצת טישרט לבנה רגילה וכפכפים שאנחנו נגיע אליהם בהמשך. בואו ניגש לדברים המעניינים. שמלה. האמת של המעצבת של השמלות שלי קוראים לה מיכל מוטיל. אני הגעתי אליה דרך פוסט בפייסבוק של בחורה מקסימה, האמת שאני לא מכירה אותה, היא פשוט פרסמה בפייסבוק שהיה להם מקרה די עצוב בחתונה שלהם, מצב בריאותי של אבא שלה או של החתן מאוד הידרדר, והיו חייבים להקדים את החתונה מהיום למחר, לעשות חתונה בבית כדי שהאבא יספיק להיות באירוע, שזה מקרה ממש ממש מצער, ואני לא יודעת, אני לא זוכרת מי זאת הבחורה הזאת. אני מאחלת להם ולכל המשפחה שלהם את כל האושר והבריאות והטוב שיש בעולם. אבל בכל מקרה היא העלתה פוסט לפייסבוק וממש ממש פרגנה למיכל מוטיל, למעצבת של השמלות קלה, ואמרה שהיא ככה דיברה איתה בטלפון והסבירה לה שבעצם החתונה שתוכננה לתאריך היותר מאוחר בוטלה, ומתחתנים בשבוע הבא בבית כדי שהאבא יספיק להיות נוכח בחתונה. ומיכל מוטיל, המעצבת שמלות קלה, בעצם עשתה לה את השמלה מהיום למחר, כאילו דאגה לה בקטע מדהים שלא כל מעצב היה עושה דבר כזה, ופשוט כאילו דאגה לה שהשמלה תהיה לה מוכנה מהיום למחר הביתה כדי שתוכל להתחתן בשמלה שהיא רצתה להתחתן איתה. ואני קראתי את הסיפור הזה בפייסבוק ואמרתי כאילו וואו, אני צריכה לפחות להיכנס לאתר שלה כדי לראות איזה שמלות היא עושה. האמת שנכנסתי לאתר והתאהבתי. לי בראש היה רעיון של שמלה מאוד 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 פשוטה, לא רציתי משהו עם כזה יותר מדי נצנצים, פייטים, דברים כאלה, שיש בנות שמאוד מאוד אוהבות את זה, וזה לגמרי סבבה, כל אחת ומה שהיא חושבת שמתאים לה. אני באופן אישי רציתי משהו סופר פשוט, עם בדים מאוד מאוד עדינים, בלי פייטים חרוזים, דברים מנצנצים ודברים כאלה, סטייל כזה בוהו שיק כזה. ישר התאהבתי באחת מהשמלות שהיו שם, ומהיום למחר כאילו קבעתי איתה אני באה לראות סמלה. המון חברות שלי הכינו אותי שהמדידות הראשונות של השמלת קלה זה הדבר הכי מזעזע בעולם, ושאני הולכת לצאת משם בוכה, בגלל שזה גם לא נעים להתפשט מול מישהי זרה לחלוטין, וגם כאילו פתאום את רואה את עצמך בשמלת קלה, אז את כזה נראית כמו תחפושת, כאילו ציפית שתהי כל כך יפה, אבל את כזה לא יודעת, זה מוזר מאוד בפעם הראשונה. המון חברות שלי הכינו אותי לזה שזה לא הולך להיות חוויה נעימה, ושהכל בסדר. מה שקרה בפועל זה שהייתה לי את החוויה הכי מדהימה בעולם. מיכל הייתה מדהימה, באמת, אני לא יודעת להסביר לכם עד כמה, אני באמת חושבת שזה הספק מכל הספקים שלי, שאני הכי מרוצה ממנו מכל החתונה הזאת. היא פשוט נתנה לי את התחושה הכי מדהימה שיש בעולם. אני קניתי ממנה סמלה, כאילו הסמלה עדיין נמצאת אצלי בבית, אני לא שכרתי סמלה לערב אחד, אני קניתי סמלה שאף אחד לא לבש אותה לפני זה, זאת אומרת אולי בנות מדדו אותה, אבל אף אחד לא לבש אותה לפני זה. את החצאית היא הכינה במיוחד בשבילי, 4,200 אני חושבת ששילמנו על הכל, שזה מחיר בדיחה
יחסית למחירים של שמלות, כאילו יש בנות שקונות גם ב-20 ומשהו אלף שקל שמלת כלה. היחס היה כל כך אישי, השמלה הייתה כל כך מדהימה. אני פשוט לא יודעת להסביר לכם, ביום שבאתי לקחת את השמלה עצמה, אז כאילו מרוב לחץ, אז כנראה שרזיתי כזה ממש טיפה, קילו 2 בכמה ימים האחרונים לפני החתונה, והשמלה הייתה כזה טיפה, ממש טיפה גדולה עליי באזור של הבטן, וכזה זה מסוג הדברים שאני הכי הייתי מבליגה עליהם, וכאילו אומרת כזה שטויות בקטנה, אני אקח את זה, והם כאילו לא נתנו לי לצאת מהמקום, אמרו לי בואי נתקן לך, נעשה לך תיקונים אחרונים, הם פשוט היו הכי מקצועיות בעולם, מיכל וכל הצוות שלה, ואם יש משהו שאני הכי יכולה להמליץ עליו, באמת, זה שגם אם אתם לא אוהבות את הסגנון הזה, לפחות למדידה ראשונה של שמלות, וואלה, תלכו לשם רק בשביל החוויה הטובה, כי היה לי מדהים. את הנעליים שלי קניתי בעקבות המלצה של חברה ממש ממש טובה, עמית, שגם היא קלה לעתיד, היא מתחתנת בקרוב, והיא ככה חיטטה בכל הקבוצות בפייסבוק וזה, והמליצה מאוד על הנעליים של חברה שקוראים לה ריפבליק, שהמון בנות ממליצות עליהם, כי הן באמת מאוד מאוד נוחות, ואין לי מה להגיד על זה, הן באמת היו סופר נוחות, הייתי איתם כל היום מ3 בערך כשיצאנו מהבית, עד נגיד 8:30-9 בערב כשהסתיימה החופה, ואז באמת החלפתי לכפכפים בשביל לרקוד והכל, אבל היה לי ממש ממש נוח איתם, הם היו אחלה נעליים, הם מגיעות בכל מיני גבהים, גם בגובה של אני חושבת 7-8 סנטימטר, שזה מה שהיה לי, וגם ב3 סנטימטר, בנות שרוצות עקבים יותר נמוכים, שלא רגילות ללכת עם עקבים, סופר נוחות, ממש ממש אהבתי אותם, אני קניתי אותם בצבע ניוד, והם עלו 250 שקלים, שזה אחלה מחיר לנעל. מעבר לזה שזה כאילו אחלה מחיר לנעל של חתונה, זה אחלה מחיר לנעל בכללי, והם גם כאילו סנדלים ניוד מושלמות, אני הולכת איתם בלי קשר, גם עכשיו אחר כך פשוט עם ג'ינס שחור וכאילו חולצה, הם פשוט ממש יפות בלי קשר. על החליפה של אמיר והנעליים של אמיר אני לא הולכת לדבר יותר מדי, כי לא חוויתי את זה באופן אישי, אבל אם מישהי מתעניינת, אז אמיר קנה את החליפה שלו בזרה, ואת הנעליים שלו בחנות בשם קלארקס. החליפה הייתה יחסית יותר זולה, כי זה באמת זרה, אני חושבת שזה עלה לנו באזור 1,000 שקל נגיד לחליפה כולל הכל. הנעליים מקלארקס היו באמת יחסית יקרות, קלארקס זאת חברה שהיא יחסית יקרה, אבל הם היו לו נוחות בטירוף, הוא הולך איתם גם לעבודה, וזה עד היום ממש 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 יפות. היה שם גם מבצע שהזוג השני ב50% הנחה או משהו כזה, אז אני קניתי לי נעלי עקב בלי קשר לחתונה, היה מאוד כיף. את האיפור המהמם שהיה עליי בחתונה עשתה לא אחרת מאשר המאפרת הכי טובה במדינת ישראל, יאנה פרוביז. אני אגלה לכם טיזרים קטנים שכמה ממוצרי האיפור שהיו עליי בחתונה שלי היו מוצרים שיאנה הולכת להשיק בקרוב. אני חייבת להגיד לכם שמעבר לזה שיאנה מדהימה, וכאילו כזה שנייה לפני החופה היא כזה באה לחדר קלה, עשתה לי טאצ'אפים וזה, שמה לי קצת פודרה וכאלה, שכאילו יאנה את נסיכה ממש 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 תודה. בכללי תודה על כל היום הזה, יאנה גם יפרה את אמא שלי, את הגיסות שלי, כאילו מדהימה, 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 אין דברים כמוך בכל העולם הזה. מעבר לזה אני חייבת להגיד שהאיפור לא זז ממני עד שחזרתי הביתה, ואני מדברת איתכם, אני הייתי בחתונה עם ליפסטיק אדום, ואני לא הייתי מהקלות האלה שכזה לא אוכלות, לא שותות, לא זה. אני אכלתי, כאילו, אכלתי פירה וזה, בלגנים, כאילו, אכלתי, ושתיתי, והליפסטיק לא זז ממני, האיפור לא זז ממני, הריסים, האייליינר, כאילו שום דבר לא, אפילו לא טיפה כזה התאבט, אפילו לא טיפה נמרח, אני לא יודעת איך להסביר לכם את זה, בחיים לא היה לאיפור כל כך עמיד. את השיער עשה לי בחור בשם עדן ירושלמי, שיאנה האמת המליצה לי עליו, היא אמרה לי שבדרך כלל הם עושים ככה פרויקטים ביחד, קלות מזמינות אותה לאיפור ואותו לשיער, לקחתי אותו ביחד איתי, רציתי עם השיער משהו מאוד מאוד פשוט, כזה אמרתי לו אולי טיפה קשר כזה מאחורה, אבל אני רוצה שיער פזור, אני לא רוצה ללכת כאילו עם השיער מתוח כזה וזה, והוא פשוט היה סופר נסיך, הוא כאילו הגיע אליי, הוא עשה את השיער שוב, גם שלי וגם את של אמא שלי והגיסות שלי, הגיע מוקדם בבוקר, עשה את הכל בנחת, בכיף, ואין לי מה להגיד מעבר להמליץ ממש, גם על עדן וגם על יאנה, הם היו, הרגשתי מושלמת באותו יום, ממש. גם התסרוקת החזיקה לי עד שהגעתי הביתה, גם אחרי שהגעתי הביתה. הנה טיפ לקלות לעתיד, שהם נגיד כמוני, אנחנו תכננו חתונה יחסית מהר, 2-3, יש בנות שכזה קובעות חתונה לשנה מראש וכאלה, אני יכולה להבין גם את המקום הזה שלא להיות בסטרס ולעשות דברים מעכשיו לעכשיו, בתכל'ס זה היה התכנון הראשוני שלי. אז בסופו של דבר אני ואמיר החלטנו לעשות חתונה די בהתראה של כזה 2-3, בגלל ענייני מחיר ותאריך וכאלה. עכשיו הרבה בנות לפני החתונה שלהם מזמינות הרבה דברים מאי-ביי ואלי אקספרס וכל מיני כאלה, כדי לקשט את הבית ביום של החתונה. בעצם בבוקר של החתונה, מתי שעושים את כל הארגונים של השיער והאיפור וזה, אז בעצם מגיעים גם הצלמים של הוידאו והסטילס, רוצים שהבית כזה יהיה יותר מקושט.
עכשיו לי לא היה את הזמן להזמין מאי-ביי או מאלי אקספרס, כי באמת תכננו חתונה די מעכשיו לעכשיו, ולא רציתי כאילו להזמין דברים ושהם יגיעו באיחור בדואר. אני גיליתי בעצם שוב בהמלצת חברה מין מיזם חדש שקוראים לו דקו בוקס, שזה סופר מגניב. אני לא מבינה, באמת שאני לא מבינה איך אף אחד לא חשב על זה לפני זה. זה רעיון גאוני בעיניי, שזה בעצם כל מיני דברים בשביל לקשט את הבית ביום של החתונה. יש ככה כל מיני אופציות לתאריכים כאלה יפים שאפשר לשים בבית, וכזה שלטים שאפשר לתלות, וכל מיני כזה מיסטר ומיסיס, ומין כזה קופסה של אורות כזה ששמים בפנים את האותיות, כתבנו בפנים פרדי מי לאב, כל מיני דברים כאלה, דברים מקסימים מקסימים מקסימים, שלקנות אותם בנפרד ולחכות להם מאי-ביי בחיים לא היה לי זמן, וזה גם היה לגמרי בזבוז של כסף. ובעצם החבילה הזאת משלמים להזכיר אותה, אתם מקבלים את זה יום לפני החתונה, ובעצם מקשטים עם זה את הבית וזה, ואחרי החתונה מחזירים את זה, ואז אתם לא צריכים לשלם כל כך הרבה כסף ולקנות דברים שאחר כך לא יהיה לכם מה לעשות עם זה יותר, כי מתחתנים פעם אחת, בתקווה, חמסה חמסה. זה היה פשוט מדהים, אחלה שירות, הכל הגיע נקי, חדש, מדונדש, כאילו אין דברים כאלה, זה כאילו משהו הכי פרטי כזה, ולא איזה חברה גדולה או משהו כזה, והכי אני מאחרת להם כאילו לגדול ולצמוח ולהתפתח ולהפוך להיות אימפריה, כי באמת באמת מגיע להם אחלה של מיזם. אז איפה התחתנו? הרבה מכן כבר יודעות שאנחנו התחתנו בעמק חפר, בעצם התחתנו באולם, מין אולם וגם גן פתוח, כאילו יש גם מקום פתוח וגם מקום סגור, בשם אלכסנדר. הגענו לשם בגלל המלצה ממש ממש טובה של עמית, חברה שלי, שאח שלה התחתן לפני, אני חושבת כזה חצי שנה, משהו כזה, והוא התחתן שם במקום הזה, והם היו סופר מרוצים מהמקום, ובעיקר קיבלנו מהמון חברים שכבר היו שם באירועים, המון המלצות ממש ממש טובות על האוכל. אז הלכנו לשם, הגענו למקום, האמת שעוד מאתר אינטרנט שלהם אני כבר התעלפתי, המקום יפהפה, עיצב אותו ירון טל, שהוא אח של ארז טל, הוא אדריכל ומעצב פנים, הוא עיצב את מקס ברנר, את המשרדים של גוגל בארץ, מלא מלא מקומות כאילו, ממש אדירים ונחשבים, והוא אדריכל באמת, באמת באמת מדהים, להוריד בפניו את הכובע, והוא ייצב את האולם אירועים, וואו, את הגן ואת האולם באמת הכי יפה, הכי מרשים כאילו שיצא לי לראות, והקטע זה שהם פשוט אחלה, המחירים שלהם ממש ממש סבבה, כאילו תשמעו, חתונה זה יקר, אין מה להגיד, חתונה זה יקר בטירוף, אנחנו גם התחתנו בימים שהם כאילו אסורי חיתון, אז יצא לנו טיפה יותר זול, כל החתונה שלנו הייתה יחסית יותר נגישה, לשם כיוונו. אנחנו לא מפסיקים לקבל עד היום מילים טובות על האוכל המטורף שהיה שם, הקייטרינג של המקום הזה הוא פשוט מדהים, באמת, אין דברים כאלה. אני חייבת להגיד שהחוויה האישית שלי ושל אמיר מהמקום הייתה טיפה, בגלל שהיה לנו בעיה עם המנהל אירוע שלנו, שמסתבר שהתפטר איזה שבוע לפני החתונה שלנו, ואז החליפו לנו מישהו למנהל אירוע אחר, שאפילו לא הודיעו לנו על זה, כאילו זה היה קצת כזה, לא יודעת, החוויה של זה לא הייתה כל כך טובה בינינו, הם גם לא העבירו ביניהם את כל המידע על החתונה שלנו, אז ככה היו ככה דברים בקטנה שדי התפספסו בחתונה שלנו, שבתכלס אותי ואת אמיר זה די ביאס. אני חייבת להגיד שאף אחד מהאורחים האחרים לא שם לב לזה, אבל אני ואמיר והמשפחות שלנו כן שמנו לב לזה, אז בגלל זה אני לא יכולה להגיד לכם שהייתה לי את החוויה המושלמת מהאולם, אני חייבת להיות סופר כנה איתכם. כל בן אדם אחר שדיברתי איתו שהתחתן שם, כולל גל, חברה שלי, שהתחתנה שם, אני חושבת, חודש לפניי, ואח של עמית, שהתחתן שם חצי שנה לפניי, קיבלתי מהם את הרושם שהייתה להם את החתונה הכי מהממת, והם הכי היו מרוצים מהמנהל אירוע ומכולם, וכאילו שהיה להם יחס מדהים. אני חושבת קצת שפשוט החתונה שלי ושל אמיר קצת נפלה להם בין הכיסאות, שזה בסוש, אבל אני חייבת להגיד שגם יחסית לחתונה שנפלה בין הכיסאות, היה לנו אירוע מהמם. מלא בנות שואלות אותי על השירים, אז השיר שאנחנו נכנסנו איתו לחופה היה Here, There and Everywhere של הביטלס, והשיר שאיתו אמיר שבר את הכוס היה Crazy Little Thing Called Love של קווין. השירים היו לגמרי הדבר היחידי שאני יכולה להגיד שהיה לחלוטין החלטה שלי, לא היה אכפת לי משום דבר בחתונה, מה שהיה אכפת לי ממנו זה השירים. אוקיי, אני ואמיר הגענו לחתונה הזאת בגישה של וואלה, אנחנו לא רוצים להוציא על הדבר הזה כל כך הרבה כסף, זה בסך הכל יום, זה בסך הכל חתונה, אנחנו לא הזוג הראשון שמתחתן בעולם, לא תהיה לנו את החתונה הכי מדהימה ever, כאילו פרופורציות, זה אירוע שאנחנו נהנה בו, ויהיה לנו אירוע מדהים שאנחנו נהנה ממנו, אבל כאילו לא צריך להגזים. לא רצינו להוציא יותר מדי כסף על, לצורך העניין, סמלה, חליפה, נעליים, איפור, שיער, דברים כאלה. אם היה לנו משהו שהיה לנו חשוב, זה צלם סטילס וצלם וידאו. זה משהו שאמרנו שאנחנו לא מתפשרים עליו, גם כזוג מעצבים, וגם וואלה, זאת המזכרת שנשארת בסופו של דבר.
צלם וידאו וצלם סטיל זה משהו שלא רצינו להתפשר עליו, אז באמת הצלמים שלנו היו יחסית על הצד היותר איכותי. צלם הסטילס המהמם שלנו קוראים לו שחר דרורי, והוא בעצם היה צלם הסטילס בחתונה של אופיר, חברה שלי שהיא הראשונה מבין החברות שהתחתנה. פשוט הייתה לנו חוויה מהממת, ולאופיר היו תמונות כל כך יפות שאמרתי לאמיר חייבים ללכת לבקר, כאילו לפחות לראות את שחר, לשבת איתו לפגישה אחת. הוא צלם כל כך מיוחד וכל כך שונה משאר צלמי הסטילס שאני מכירה לחתונות. בדרך כלל כל התמונות של החתונות נראות אותו דבר וכולם מבוימים באותם תנוחות וכזה עכשיו תהיו ככה, עכשיו תתנשקו, כל מיני כאלה. ואני ואמיר לא רצינו להיות במקום הזה, וגם לא רצינו להיות במקום של להרגיש לא טבעי בחתונה שלנו, של כאילו לביים פוזות וכאלה. פשוט רצינו ליהנות וכאילו שהצלם יתפוס רגעים יפים, ואין לי מה להגיד, עדיין לא קיבלנו את כל התוצאה השלמה של כל התמונות מהיום של החתונה. קיבלנו כמה תמונות סטילס ופשוט אין לי מה להגיד, אני הכי מרוצה בעולם מזה שבחרנו את שחר. הוא גם נתן לי להרגיש כל כך בנוח, כל המשפחה שלי, הוא התחיל עם סבתא שלי בהונגרית, הוא כאילו מדהים, מדהים, באמת, אין לי מה להגיד, הייתה לי חוויה מדהימה איתו. וגם עם רומן, הצלם וידאו, שהאמת עדיין לא ראינו תוצרים, אז כאילו אין לי כל כך מה להגיד בעניין הזה, כי אני לא יודעת להגיד לכם מה יצא בסופו של דבר. אני כן יודעת להגיד שאני הגעתי אליו בעקבות סרטון וידאו חתונה של מישהי שהכרתי מרעות, כאילו שגדלה איתי, שהייתה שנה מתחתיי, והיה לה סרטון חתונה פשוט מהמם. נפגשנו איתו, הוא היה כזה מקסים. כל היום של החתונה הוא פשוט היה כל כך מקסים, כל כך מפרגן, כל כך מכבד, כאילו אין לי דברים, אני לא יכולה להגיד עליו יותר דברים טובים. אני מאמינה שהדבר הכי טוב שאני אוכל להגיד עליו זה בעצם להעלות לכם את הסרטוני חתונה שהוא יעשה ולהראות לכם עד כמה שהבן אדם הזה מוכשר, אז זה יגיע בהמשך. הצלמים האחרונים שהיו בחתונה שלנו הם צלמי המגנטים לכל האורחים, שאני חייבת להגיד שעשו אחלה עבודה, ויש משם מהמגנטים תמונות מאלפות ממש. גם לשם הגענו כי הם היו הצלמי מגנטים בחתונה של גל, חברה שלי. כאילו כל מה שלקחנו, לקחנו בהמלצות של אנשים שאנחנו מכירים, וכן יש כמה תמונות מהמגנטים שאני פשוט עפה על התמונות האלה, ממש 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 ממש. כן, גם את הפס כזה מתחת ומעל של המגנטים שהיה אני ואמיר הצבנו, ולצלמי מגנטים קוראים איציק בן דוסה. כאילו איציק בן דוסה זה הבחור שפעם היה צלם מגנטים, היום הוא כבר הופך להיות צלם סטילס, אבל יש תחתיו צוות של איציק בן דוסה שהם עשו לנו את המגנטים. גם בבוקר של ההתארגנות וגם אחר כך במסיבה עצמה בזמן כל הקפיצות והריקודים וזה, היו עליי כפכפים. הכפכפים הם היו של חברת איפנמה בשיתוף פעולה עם פיליפ סטארק. אני בטוחה ששמעתם עליהם כבר מלא, גם בגלל שזה היה שיתוף פעולה מאוד מאוד מפורסם, וגם בגלל שאני מאוד אוהבת אותם ובגלל זה גם דיברתי עליהם הרבה בערוץ שלי. אז כן, הם היו בצבע לבן, הם היו מהממות, הם היו הכי נוחות בעולם, לא הרגשתי אותם על הרגליים שלי כל הקפיצות וזה, כאילו הכי נקיות ולבנות וקלאסיות כאלה. אני חושבת שהם הצטלמו ממש יפה, גם בארגונים שהיו לפני זה וגם בריקודים עצמם. כן, ממש ממש נהניתי מהכפכפים האלה, והיה לי סופר נוח וסופר כיף לרקוד איתם כל החתונה. הטבעות שלנו הם ממקום ברמת גן, אני חושבת. כן, בבורסה. קוראים לו מקום ג'קסון, זה כמו שוק אבל של זהב, כאילו נכנסים לשם ויש כזה מיליון דלתות בכניסה ומצלמות בכל מקום, 70,000 מצלמות ומלא סוגים של טבעות. אני לא אשקר לכם, היה לי קצת קשה כל החוויה הזאת של להיכנס לשם וכאילו יש מיליון טבעות ואיך היא תבחרי. המון משם היו דגמים שממש ממש לא התחברתי אליהם. אני רציתי משהו סופר עדין, סופר נקי, סופר קלאסי, קטן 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 קטן. לא רציתי טבעת מפוצצת, לא רציתי כאילו יותר מדי עניינים. בסוף מצאתי את הטבעת המדהימה שיש עליי עכשיו, עשינו בפנים חריטה. החריטה היא של התאריך של החתונה שלנו. טבעות הן מתומחרות לפי הזהב, כאילו לפי המשקל של הזהב, אז בגלל שיש לי מידה ממש קטנה של האצבע ביד, אז כאילו הטבעת שלי עלתה פחות מהמינימום של הזמנה של טבעת נישואים. זאת אומרת, היא הייתה אמורה לעלות משהו כמו 160 שקל, ובגלל שהמינימום הוא 200, אז שילמתי 200 שקל על טבעת. אני חושבת שהיא מושלמת, שהיא יפהפייה, יש עליה אחריות לכזה ניקויים ופוליש וכאלה לכל החיים, ובשביל 200 שקל זה לגמרי היה שווה את הכסף. אני לא יכולה להיות יותר מאושרת מהטבעת הזאת. הצמידים והגילים שהייתי איתם בחתונה שלי, אני קניתי בנווה צדק. אני לא בטוחה שיהיה לי תמונות שלהם, האמת שהגילים אני די בטוחה שהם עדיין בבית של ההורים שלי, אז אני לא יודעת כל כך למצוא אותם כרגע. הצמידים אני חייבת להגיד שאחד מהם נקרא לי ממש לפני כמה ימים, שני הצמידים האחרים ממש כזה הזהב
כבר התקלף מהם, אז אני לא אמליץ עליהם יותר מדי. אני רק אגיד שקניתי אותם בנווה צדק, והם היו מדהימים ביום של החתונה עצמה, אבל אחרי זה המשכתי ללכת איתם והם כבר לא שרדו את זה, אז אני לא אמליץ יותר מדי על חנויות. בקבלת פנים של החתונה שלנו נגנה הלהקה של אח שלי, אוסוג. לא הרבה אנשים ידעו שהלהקה שמנגנת שם זה בעצם אח שלי שמנגן שם. הרבה אנשים חשבו שסתם איזה מגניב ואיזה יפה שהבאנו להקה, אבל כאילו לא, זה היה הלהקה של אח שלי שנתנו לנו מתנה לחתונה ובעצם באו להופיע. אני חושבת שזה היה מדהים, אני חושבת שזה היה סופר מיוחד. אנחנו לא מפסיקים לקבל על זה מחמאות. אני חושבת שהם גם אחת הלהקות המדהימות שיש בישראל היום. זה היה הכי מרגש מבחינתי, ואין לי מה להגיד לאוסוג מעבר למלא מלא מלא תודה. אם אתם לא מכירות את השירים שלהם, אז ממש כדאי לכם, אני אשאר לכם לינק לאתר שלהם למטה, כי באמת שאני חושבת שהם אחלה להקה, הם עשו לנו ביצועים אקוסטיים להכל כאילו בחתונה שלנו, פשוט היה מהמם. אם ממשיכים לדבר ככה על מוזיקה, אז נדבר גם על נדב שוקרון, שהוא היה הדי-ג'יי שלנו. הוא בעצם היה די-ג'יי שהוצא לנו מהרשימה של הדי-ג'יים שהאולם הציע לנו, בעצם במסגרת הכסף ששילמנו לאולם, אז גם הדי-ג'יי היה כלול בתשלום הזה, פשוט היינו צריכים לבחור איזה די-ג'יי. הלכנו על נדב שוקרון די בעיניים עצומות, כי לא הכרנו אף אחד מהדי-ג'יים, והאמת שבקטע של די-ג'יי אז כאילו כל קלה תגיד כזה, כן יאו, היה לי די-ג'יי מהמם, אבל מאוד קשה למצוא בנות שיגידו שכזה, היה לי די-ג'יי לא טוב בחתונה שלי, אז כאילו לא ידענו על מי לסמוך ועל מי לא, ופשוט הלכנו ונפגשנו איתו, והוא היה פשוט ממש ממש חמוד, והוא היה ממש בראש שלנו, אז אמרנו כאילו יאללה נלך על זה, סגרנו איתו את החתונה, והוא היה הכי מקסים בעולם, הוא ממש עשה הכל בדיוק כמו שרצינו, לא התערב יותר מדי, אבל ההתערבות שכן הייתה לו הייתה מדהימה והקפיצה את הערב. במהלך הערב גם הייתה לנו חינה. אני בעצם חצי מרוקאית ולא רציתי לעשות חינה לפני החתונה, כי לא רציתי לעשות שני אירועים, שוב, מעניין כאילו כלכלי ומעניין של לסגור לאנשים כל כך הרבה תאריכים לפני החתונה, לא יודעת, כאילו אני לא התחברתי לזה, אז פשוט אמרתי נעשה את הכל באותו אירוע, ובאמצע הריקודים היה כזה סשן של 2-3 שירים של כזה קצת אהלן וסהלן וכל מיני חינה וכאלה, ואימא שלי ודודות שלי ממש כזה באו עם כל הבגדים והכובעים, ואימא שלי ממש הביאה את החינה עצמה, ומרחנו לכולם וחילקנו ספמים כאלה וזה, והיה מדהים, היה מעולה. אני חייבת להגיד שאחת מהפשלות שהיו לנו עם המנהל אירוע וזה, זה שהמנהל אירוע לא ידע שיש חינה, שזה משהו שאנחנו אמרנו למנהל אירוע שהתפטר לפני זה. התחלה ככה זה התפקשש וזה, ואני חייבת להגיד שנדב שוקרון באמת די-ג'יי מלך. הוא ככה ראה שהדברים לא תואמו כמו שצריך, והוא הצליח לשחק עם השירים ועם המוזיקה ולשמור על הרחבה עדיין רוקדת, עד שהתארגנו על עצמנו והתחלנו באמת עם החינה, וכאילו האורחים בכלל לא שמו לב לזה, כאילו חוץ מהמשפחה המרוקאית שלי שיודעים מה הם השירים של החינה, הם לא שמו לב בכלל שהייתה פשלה ושהשיר הזה כאילו נוגן, לא משנה, הוא ממש ממש עשה את זה מדהים ועשה את זה כמו שצריך, ובאמת שאני חייבת להגיד שהוא כאילו הרים לנו אחלה של ערב, הוא עשה בדיוק את מה שביקשנו ממנו, והוא כזה כל הזמן דאג להיות איתנו בקשר עין, לראות אם השירים סבבה או לא סבבה, אם אנחנו רוצים משהו אחר, ממש ממש היה אחלה. אני חייבת להמליץ עליו. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי, כדי שמתי שיעלו סרטוני החתונה שלנו תוכלו לראות גם אותם. אני ממש מקווה שנהנתם מהטעימה הקטנה הזאת שהייתה לכם לפני בעצם שסרטוני החתונה יעלו באמת, ושככה הצלחתם להבין איזה אירוע היה לנו. אני הכי נהניתי ממנו בעולם. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!